קוראים לי רבקה בן דור. זהו בני סגי בן דור. לפני כשנתיים החל סגי בתהליך חזרה בתשובה. אני יודעת שיש הורים רבים שחוששים ממצב כזה. לי זה עשה טוב. הרי הם בדרך כלל שומרים על הכלים נפרדים וכשרות וכל זה. אז מה שעשיתי, אין לי שני כיורים נפרדים, אז לקחתי קערה מפלסטיק כחולה ושמתי אותה ואמרתי שפה יהיו הכלים החלביים בפנים. אני מאוד משתדלת לא לערבב את זה. בן אחי חזר בתשובה, הוא בא לאבא שלו עם צידנית. בשום פנים ואופן לא מוכן לאכול, אפילו שזה קשה. גם הבן שלי חזר בתשובה, אני מכירה את הנושא הזה. ומה? הוא בא מדי פעם בשבת אלינו, קוראים כל האוכל מבני ברק, תלת כושר. כלים חד פעמיים. זו הבעיה. ביום שישי שמים את האוכל בצידנית, אסור לפתוח פריג'ידר. כל האוכל שלו בצידנית. הפלטה כבר בשעה 4 מונחת על השיש, עם נרות השבת. אז ימלא צחוק פינו ולשונה. כיום סגי בן 28, הוא התגורר איתי עד שיצא ללמוד, ולא היו שום סימנים מקדימים שיום אחד הוא יפנה לכיוון הדתי. הוא למד אומנות פלסטית בתלמה ילין. התגייס עם תום לימודיו, שירת ביחידת שדה והלך לקצונה. אחרי הצבא, כמו כולם, יצא לטייל בעולם. באופן מפתיע, את החזרה בתשובה הוא התחיל כשלמד ארכיטקטורה בהולנד. חשבתי שהמימד של הרוחניות אצלי ממולא על ידי חיפוש אחרי אינטלקטואליות או תרבות או משהו כזה. חשבתי שזה ממלא את המימד של הרוחניות. ופתאום גיליתי שבעצם לא. שיש איזשהו משהו שמפעיל את הגוף בשר הזה. זהו, אז התחלתי לעשות מדיטציה, והתחלתי לנסות להירגע, והתחלתי לנסות להשתחרר מכל מיני דמיונות, מפחדים. הייתי אצל איזה חבר, בהולנד שם איזה ישראלי אחד, ואני קורא הרבה ספרים וזה, ופתאום אני מסתכל אצלו בספרייה, ואני רואה שם את התנ"ך. אמרתי, אתה קורא כל כך הרבה ספרים, למה שלא תקרא את התנ"ך? לא קראת אותו מאז כיתה, לא יודע איזה. אז לקחתי את התנ"ך והתחלתי לקרוא, ופתאום הבנתי שזה ספר אחר, שזה לא משהו רגיל. פתאום ראיתי שהתנ"ך הזה מלווה את האירועים שעוברים איתי ביום יום. זאת אומרת, ההתפתחות שאני עובר, התפתחתי עם התנ"ך. אמן. היה איזה יום שהלכתי ברחוב, הייתי מעורר לי, אמרתי לעצמי בעצם, אם כאן אני וכאן לא אני, איפשהו, יש איזשהו גבול בין אני ללא אני. ואז אמרתי, אוקיי, זאת אומרת, נגיד אני עכשיו לוקח אוויר, והאוויר הזה הוא פה, הוא בחוץ, הוא לא אני, והוא נכנס פנימה, והוא איפשהו מגיע לריאות, והוא הופך לחמצן, והוא נותן אנרגיה לגוף, והוא יוצא החוצה באוויר, מתי הוא עובר להיות אני, מתי הוא עובר להיות לא אני? ופתאום שאלתי את עצמי גם במובן של מחשבה, כאילו איך מחשבה, מאיפה היא מגיעה, ופתאום תופסת איזושהי ממשות של אות ומילה בראש אצלי, והיא הולכת, היא משתחררת כשבאה מחשבה חדשה. גם, איפה הגבול? מתי היא רוקמת ממשות? ולא מצאתי את הגבול הזה. ואז פתאום הבנתי שבעצם הגבול הזה, זה אצלי בראש, זה הדמיון שלי, זה האשליה שלי, שאני בכלל יצאתי מנקודת הנחה שיש אני ולא אני. אין כזה דבר, הכל הוא אחד. יש שלמות אחת, אין גבול בין הפרטים. ואז, בפעם הראשונה הבנתי את המשמעות של המשפט, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אני שמעתי על זה בטלפון. סיפר לי בהתחלה שהוא כבר לא אוכל חלב ובשר, ואני לא הבנתי כל כך למה. הוא אמר, אני שומר כשרות בגלל שזה מגעיל אותי, אבל עוד לא היה שום קשר למה שיבוא אחר כך. לפני שיצאתי לבקר אותו שם, אני זוכרת שהוא ביקש ממני בטלפון להביא לו כיפה. כשאני הבנתי שהוא מתקרב ליהדות, אז באיזשהו מקום זה שימח אותי, מפני שאני גם כן באה מבית מסורתי דתי. כל השנים בבית ניסיתי לשמור על המסורת. אמא שהייתי הולך לישון, הייתה באה בלילה בתור ילד, הייתי הולך לישון, והייתה באה להגיד לי לילה טוב, הייתה שמה יד על הראש, ואומרת, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. שמע ישראל,
אדוני אלוהינו, אדוני אחד. תהליך החזרה בתשובה גרם לסגי להפסיק את לימודי הארכיטקטורה בהולנד ולחזור ארצה. כאן הוא התלבט אם ללכת ללמוד בישיבה או להמשיך באדריכלות. אפשר לומר שאני מקווה שהוא יחזור ללמוד ויגמור קודם כל את המקצוע. משהו אחר כך רוצה ללכת לישיבה, אחרי זה אין לי שום בעיה עם זה. ובינתיים, עד שיקבל החלטה, הוא חזר לעסוק בניקוי חלונות עם סיוון, חבר טוב שלו. יהיה מה שיהיה, אני יודע שאני... בהולנד עוד זה היה עוד הכל נחמד וטוב, ראיתי שהוא כבר מניח תפילין, אבל כשהוא חזר וראיתי שהוא מתחיל לקיים את כל תרי"ג מצוות, אז זה התחיל כבר קצת להטריד אותי. הייתי רוצה שהוא יישאר בגבולות מה שאני ראיתי בבית, אצל אבא. למה את מנסה לכפות עליי את השולחן ערוך של סבא, או את התפיסה המתונה לא רוצה לקרוא לזה עבודה זרה. שלה? כן. מדברים על החוסר סובלנות של הדתיים כלפי החילוניים, שהם באים ואומרים לה, תעשה ככה, תבוא תעשה ככה. אני לא בא ואומר לה מה לעשות, כן? אני כשהיא באה, וזה אמרתי לה גם כן איזה פעם, כשהיא רואה טלוויזיה בשבת, אני לא בא ואומר לה, את לא יודעת מה את עושה לעצמך, את לוקחת את עצמך עכשיו ומורידה את עצמך בלא יודע מה, 7 מדרגות של טומאה. אני פשוט הייתי רוצה שהוא ייעצר באיזה מקום, כדי שהוא לא... לא, להיעצר זה לא להבין את מהות התשובה. כל מה שקורה, קורה כי זה רצון השם. זאת אומרת שאם אמא כרגע לא מקיימת מצוות, זה לא, אין לי בעיה עם זה. זאת אומרת, זה לא שאין לי בעיה עם זה, זה נחמד מאוד אם היא תבחר לקיים מצוות, אבל זה לא משהו שאני רוצה להתערב בו. את מבינה? זה משהו שצריך לבוא מבפנים, והתפקיד שאני רואה בעצמי, זה כאילו הדוגמה שאני נותן. רק בגלל הרוח בתוכי במוחי בנשמתי, רק בגלל הרוח בתוכי בדמי בנשמתי. כל חמירה וחמיה דאיקה ברשותי דלה חמיתה ודלה ביארתה ודלה ידנה ליה ניבטל ולהווה הפקר כאפר הדעה. יש תפיסה שכאילו העולם הדתי מסתכל על העולם החילוני כטועים, כאילו הדרך שלנו נכונה, לא יודע שלנו, כאילו אני משייך את עצמי לאיזה ציבור מסוים. אז בעיקרון זה נכון, אני מסתכל זאת אומרת, אני חושב שכן, שהאמת היא כאן, ומי שלא חי על פי האמת הזאת, היא טועה. דווקא החוזרים בתשובה, כמו שאני מבינה, הם מאוד משתדלים להקפיד, וחס וחלילה לא להפסיד שום מצוות הלכה. אני משתדל לא לדבר לפני תפילה, בבוקר. יש לה את הקטע הזה של לדבר. לא משנה אם מדברת עם מישהו שלא עונה לה, כן? אבל היא מדברת. כן, התחלנו לפתח שפת פנטומימות. למשל, אני רוצה לשאול אותו מתי אתה קם בבוקר. אז עם האצבעות הוא מראה לי באיזה שעה. תגיד, מתי אתה מתכוון לקום מחר? 5, 5:30. האופציה השנייה, כאילו, עכשיו הבעיה היא שהיא לא נותנת הרבה אופציות, אני עושה פנטומימה, כן, ואני מצפה שהיא תגיד, זה וזה, ואז אני יכול להגיד לה, הראשון, לכי בכיוון הזה. אנשים שהם יותר נולדו עם זה, הם מרשים לעצמם לעשות להם איזה שולחן ערוך שלהם, זאת אומרת להגיד את זה כן, את זה לא, זה נוח לי, זה לא נוח לי, ושהתורה היא תהיה בעצם עץ חיים. זאת אומרת, חיים מבחינה זו... את אומרת זה נוח לי וזה לא נוח לי, ואומרת עץ חיים באותו משפט. כשאני אומרת עץ חיים, זה תורה שאפשר לחיות על פיה. זאת אומרת שהיא לא מבדילה אותך מהסובבים אותך, ושהיא משאירה אותך עדיין בגבולות
החיים במרכאות הנורמליים. משאירה לך פתח עדיין לראות את הטבע, לראות את האומנות, להתעניין גם בתחומים אחרים, ולא להסתגר רק בגבולות הדת. אם אני מסתכל נגיד על התקופה לפני, כן, לפני שחזרתי בתשובה, אז אני לא יכול להגיד שראיתי את הטבע ונהניתי מהטבע, לעומת עכשיו איך שאני רואה את הטבע ונהנה מהטבע, אז אני מבחינתי היום רואה את הטבע, ופעם לא ראיתי. אז היא אומרת, אתה הפסקת לראות את הטבע, כאילו אני מתרחק מהחיים, היום אני מתחיל לחיות. בעצם זה שהפסקת גם להתעניין בכל התחומים האחרים שקודם עניינו אותך. היית הולך למוזיאונים, היית קורא ספרים אחרים. היום כל זמנך מוקדש רק ללימודי היהדות. אני עשיתי עכשיו הפסקה בשביל ללמוד את העולם הזה שאני נכנס לתוכו, אז אני משקיע בזה מרץ. יכול להיות שאם אני אחזור ללמוד אדריכלות, יכול להיות שאני כן, גם קצת אקרא בנושא אדריכלות. אם אני אחזור לאדריכלות, אז זה איזשהו משהו שאני מנסה למצוא את החיבור בין היהדות לאדריכלות. כשאני אסתכל עוד פעם על בניינים, אז אני אנסה לחפש את רצון השם שם. הציבור הוזמן לטקס קידוש לבנה שהתקיים כאן. כל הציבור הוזמן לקידוש לבנה. שגיא הצטרף לציבור חסידי חב"ד, ובמסגרת זו הוא משתתף בקביעות בשיעורי תורה. אני ממש חושב שהגאולה פה בפתח. המשיח יבוא ויסדר הכל. משיח, משיח! משיח, משיח, משיח! ההצטרפות לחסידי חב"ד סייעה לו לקבל את ההחלטה להמשיך במקביל את לימודי האדריכלות במכללת אריאל. כמובן שזה עושה לי טוב. אני מאוד שמחה שהוא וחבריו מגיעים אלינו הביתה ולומדים יחד. כרגע הם עסוקים בהכנת פרויקט של תוכנית שימור לעיר רמלה. שיש לי להגיד, אני עוד אצרה, אפילו בירח ישמעו. אני חושבת שהשהות שלו בבית היא קצרה ומוגבלת, ואני לא רוצה אחר כך להצטער אי פעם שהכזבתי אותו, או שהקשיתי עליו, או שעשיתי משהו שגרם לו לאי-נוחות. בשוב אדוני את שיבת ציון היינו כחולמים. אז ימלא צחוק פינו ולשוננו רינה. אז